לגארדיאן, ויש לו עשרות אלפי עוקבים בטוויטר ובאינסטגרם. נמרוד קאמר ניסה לפרוץ לתעשיית הבידור הישראלית במשך שנים, אבל זה לא ממש הלך. אז לפני 3 שנים הוא החליט לארוז את המזוודות ויצא לכבוש את לונדון. עם חוש הומור קצת מוזר וטונות של ביטחון עצמי, וזה הצליח. שליחתנו באירופה, מירי מיכאלי, פגשה את נמרוד. There is a hashtag called incapable of living the moment. The only way I can use my phone and still live the moment is taking a selfie all the time. אם מצצתם באחד מכלי התקשורת הבריטיים, נתקלתם ודאי בנמרוד קאמר. נמרוד קיימר. או קיימר, כפי שמכנים אותו הבריטיים. My name is נמרוד. נמרוד. גוגל מפס עובד יותר טוב בלונדון, לכן עברתי. קאמר נולד בפתח תקווה לפני 29 שנים בשם נמרוד פישר, והיום הוא נחשב לישראלי הכי מצליח מול המצלמה בתקשורת העולמית. You want to take a selfie with me? Come down. Which way? קאמר הגיע לכאן ב-2011. ההצלחה המסחרת שלו בזמן קצר כל כך, כנראה הודות לחשיבה המאוד מיוחדת שלו. הוא חלם בין היתר לתת הרצאה בטד. I have a head for business and a body for sin. אז הוא ביים הרצאה בכאילו, משלו. Is there anything wrong with that? אפילו הרצאה המבוימת זכתה לאלפי צפיות, כמו כל סרטון שמוציא כוכב המדיה. Maybe actually instead of signing the book, can you mention me on Twitter? לעולם לא תמצאו את נמרוד עומד מהעבר השני של המצלמה ליד הצלם. הוא תמיד חלק מהשוט. Any tips for myself? Like, I'm a bit not really sexually defined. הוא עיתונאי מאוד לא שגרתי ומאוד יצירתי. זו הסיבה שהוא עובד עם השמות הגדולים ביותר של כלי התקשורת בממלכה המאוחדת. הוא מצלם כתבות לתוכנית החדשות הלילית ה-Newsnight של ה-BBC. הוא גם כותב ל-Evening Standard ולמגזינים נחשבים נוספים, ויש לו פינת וידאו משלו באתר של הגארדיאן. הסגנון העיתונאי הייחודי שיצר תמיד מחפש את הסיפור הקטן שישגע את העולם. I have low self-esteem. הוא היה אחד הראשונים שזיהו שסלפי הוא נושא ראוי, הרבה לפני שכולנו התוודענו למושג. You have face like you're unimpressed. Unimpressed face. הלונדונים במזרח העיר מתייחסים אליו כאל מחיי השפה האנגלית. Like yoga. יושבת שם, ובריג'יט יודעת כמה אני מפחדת מבתי חולים, ודליה, בלי איפור, נראית בכלל כמו חולה סופנית. רציתי למות. With your dog, דוגה. הוא מוציא מושגים שלבסוף גם תופסים. קיש? קיש זה... כמו אוכל? זה כמו אוכל, אותו יוט, אבל זה אומר סקסי. Hey, how's your daughter? Hashtag real talk. הביטוי הכי מוכר של קאמר שהיכה גלים ברשת הוא הפינגר השטג. פינגר השטג שג'ימי פאלון בארצות הברית גנב לי. Actually, we play a lot of games. Hashtag patty cake, hashtag peekaboo. כתבתי על זה כתבה שלמה על איך לא קיבלתי תמלוגים. So we're doing the first ever drone fashion shoot. Politicians have given drones a bad name. Yeah, like the Israeli army should use drones for fashion. Yeah, they should be sending dresses to Gaza. ויחד עם מעצב אופנה מוכר ממזרח לונדון, הם מצלמים את סוגת האופנה הראשונה במזלת, או לפחות מנסים. כשפוגשים את קאמר, קשה שלא לתהות כמה זמן אפשר להחזיק מעמד ולשחק כל הזמן את דמות העיתונאי המשוגע. אבל אחרי שמבלים איתו מספיק זמן, מבינים שזה באמת מי שהוא. נמרוד, אני רואה שבין 2008-2009 היית מובטל. במקום מושבו ברקיע של העיתונות הבריטית, קל לו לדבר על העובדה שלמרות שניסה בכל כוחו, בישראל הוא לא הצליח. אני לא ראיתי שום דבר כן טוב בך. במוטיבציה אני מרוצה, כן? מעבר לזה. ידעתי לפניך היום. במקרה שלך אני חש אינקומפיטנטיות מוחלטת. איזשהו בארץ אני צריך להתאמץ יותר, ואני מרגיש שכאן כל הדברים הכי בסיסיים שאני עושה, יש להם יותר קל. איזושהי זה תחושה כזאת של ניצחון כזה, הנה הראתי להם? יש תחושת ניצחון כלשהי. אני עדיין שולח דברים שעשיתי להורים שלי ומקווה שהם יבינו או ייהנו. גם אחרי שכבש פסגות שעיתונאים ישראלים יכולים רק לחלום עליהן, נמרוד קאמר כבר מתכנן את המהלכים הבאים. יש לי תוכנית כאילו מגה תוכנית לנצח באירוויזיון הבא. אני מתכוון לייצג את רומניה באירוויזיון 2015 ולזכות. ביד נשנה נדה וואלו בימי התור ששפינתו ממה בנגדה.
ואם סיפור האירוויזיון נשמע כמו בדיחה, בבי-בי-סי לא חושבים כך, או לפחות מאמינים שמדובר בבדיחה ששווה השקעה כספית לא קטנה. נמרוד כבר עובד על הצעות לתוכנית יומית משלו, וכשבכל יום רואים אותו מופיע בעוד גוף תקשורת נחשב, נראה שהבחור הצנום שאף אחד לא הבין בתל אביב, יעשה את זה עוד יותר בגדול. בלונדון. The show is already on. I'm going to try to get really quickly inside. Lovely music. אני יושבת שם, ובריג'יט יודעת כמה אני מפחדת מבתי חולים. ודליה, בלי איפור, נראית בכלל כמו חולה סופנית. רציתי למות.